חברים, ראש השנה בפתח. בואו נחשוב על ברכה בשם ההסתדרות הציונית העולמית לראש השנה. אולי נבקש מהבינה המלאכותית שתיצור לנו ברכה. יפה. דבר טוב, השתמשנו בו לפני כמה חודשים בקונגרס הציוני המיוחד. או שאולי פשוט נצלם עולים שעלו השנה לישראל, והם יגידו שנה טובה. ברוך השם, הבאנו השנה אלפי עולים לארץ. יודע כמה זמן זה ייקח לנו? זה סרט ארוך מאוד. אולי נביא סלב מחול? כן. אנחנו מחזקים את השפה העברית ורוצים להמשיך לחזק את השפה העברית. אולי נצלם את כל ההתיישבות היהודית עם רחפן. חזק. התיישבות יהודית זה חשוב מאוד, ואנחנו מחזקים את ההתיישבות בישראל כולה. אבל רחפן זה גימיק. אמרנו בלי גימיקים. בלי גימיקים. חברים, נראה לי פשוט נברך שנה טובה. רק שנה טובה? שנה טובה. שנה טובה. אני רוצה לאחל לכולנו שנה של שלום. של שלום קודם כל בינינו. שנה של אחדות. שנה שנקשים ונעלה ארצה עוד ועוד יהודים. שנה טובה ומתוקה. נו, איך יצא? אבל אולי שנה הבאה כן נעשה עם הבינה המלאכותית. או רחפן.